Lors du Conseil des ministres ce dimanche, les différentes personnalités politiques ont réagi aux affrontements de ce jeudi suite à l'évacuation de la maison de la discorde à Chevron. Lors de ces débordements, deux habitants de Judée-Samarie ont été filmés alors qu'ils tiraient sur des Palestiniens. Le ministre de la Défense Ehud Barak et le Premier ministre Ehud Olmert ont réagi à ces actes de violence. אנחנו מודעים לאחריותנו גם כאן ואני פניתי ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה למצות את הדין במהירות ובכל חומר הדין עם שני הפורעים שירו מקרוב בכלי נשק בפלסטינאים. ביום חמישי האחרון כונה בית המריבה בחברון. אני חושב הטיפוק שהממשלה גילתה והנחישות והנמרצות שגילינו לבצע את ההחלטה שקיבלנו כבר בראשית השבוע היו נכונים, מוצדקים וראויים להערכה. המראה הזה של יהודים שעומדים עם כלי נשק ויורים באזרחים פלסטינים חפים מפשע אין לו שם אחר זולת פוגרום. גם כשיהודי מבצע את זה זה פוגרום. אני כיהודי מתבייש בכך שיהודים עשו כדבר הזה, ושר הביטחון פנה לגורמים המתאימים, וגם אני, כדי להבטיח שתעשה פעולה התקיפה והחריפה ביותר על ידי גורמי אכיפת החוק, כדי להביא את כל מי שהיה אחראי לעניין הזה לערכאות. ושהסלחנות הבלתי נסבלת של גורמי אכיפת החוק כלפי פורעי חוק מקרב המתנחלים תיפסק באופן מוחלט.